ההפגנות הפרו-פלסטיניות ברחבי ארצות הברית הן כבר דבר שבשגרה. הפעם אחת מהן תפסה את השחקן אלק בולדווין בהפתעה, כשהוא מטייל ברחובות ניו יורק. מפגין התעמת איתו ושאל האם הוא מגנה את ישראל, והשחקן לא נשאר אדיש. בולדווין, שעד לאחרונה עלה לכותרות לאחר שערה למוות בשוגג בשחקנית על סט צילומים, סירב לגנות את ישראל, ואולי לא במקרה. הוא דודה של אשתו של ג'סטין ביבר, שנועל עד לאחרונה על ידי סקוטר בראון, יהודי בעצמו שבימים אלה מבקר בארץ. But then after all that, you still said your dream was the one day shake the hands of the children of your killers, but you just don't know if it's possible anymore, but that's still your dream deep down, which is incredible. To answer your question simply, whether people in my industry are affected or not, I think most people are quiet because they don't understand. It's the ones who are being silent. I'm hoping to show them what I've learned. And I'm also happy to be educated by anyone else on what they learned. And I think that what you can't do is be afraid and you can't be silent. And when it comes to all this anti-Semitism you're hearing about, things are different now. Jews need to be loud and proud. בראון עומד מאחורי האומנים המפורסמים בעולם. אריאנה גרנדה, דמי לובטו, קניה ווסט, דיוויד גואטה הם רק חלק מהשמות אותם ניהל. מרגע נחיתתו הספיק לבקר בכפר עזה ובערי, פגש חיילים בשטח ומשפחות של חטופים. I'm Jerry Seinfeld, I'm moving in. אחד מהשמות הגדולים בהוליווד, השחקן והקומיקאי היהודי-אמריקאי ג'רי סיינפלד, הגיע גם הוא אתמול לביקור הזדהות בישראל. הוא נפגש עם משפחות החטופים כשהוא עונד את הדיסקית בגאווה, והיום ביקר ביישובי העוטף. It just felt like I had to be here. I had to bear witness. גם דברה מסינג, אותה אנחנו מכירים מוויל וגרייס. You! Just you! שחקנית יהודיה-אמריקאית זוכת פרס אמי, הגיעה לפגישה עם נשיא המדינה הרצוג. I had to show everyone here that you know you're not forgotten. גם השחקן הבריטי יהודי גרג סולקין, כוכב סרטי דיסני, נמצא בימים אלה בארץ והספיק לבקר היום במטה החטופים. ביל מר, מגיש תוכנית האירוח זמן אמיתי, תקף במונולוג את צביעות מדינות העולם ומדינות ערב באופן ספציפי, על כך שאלפי שנים כובשים אדמות שאינן שלהם. I mean, the chant from the river to the sea. Yeah, let's look at the map. Here's the river, here's the sea. Oh, I see, it means you get all of it. It's one of the most powerful countries in the world, with the $500 billion economy, the world's second largest tech sector, after Silicon Valley and nuclear weapons. They're here, they like their bagel with a schmear, get used to it. בתעשייה שכוללת שחקנים, מפיקים ותסריטאים יהודים רבים, השתיקה מאז השבעה באוקטובר רועמת. מי שמעז לדבר לרוב חוטף. ועדיין, לרכבת האווירית של ידוענים שמגיעים מנה בזמן הכי חשוב שיש, יש משמעות אדירה לקרב של ישראל בזירת ההסברה. You are all an ambassador. Thank you so much for that. And I'm proud of that too.